ערב טוב לכולם. אבל זה קצת יש לו הד. זה מפחיד זה. וואי וואי וואי. טוב, אז למה? יש כלל בחיים, דבר טוב לא מחליפים. הגמרא אומרת, בריא ושמע, בריא עדיף. דבר שעובד ודאי. עכשיו אתה מחליף אותו, אולי לא יעבוד. אבל הנה, התקנו את הבעיה. אני אספר לכם מעשה שהיה. התחלתי להסביר מה הסיבות שהורים לא מכניסים את הילדים לבית ספר חרדי, כי הם פוחדים, א', שהילד יטיף להם לחזור בתשובה, ב', זה יקר, וג' הם פוחדים, גם הם ג' הם פוחדים, מה הפחד שלהם ג'? הפחד שלהם זה שאולי הילד הוא לא יוכל להיות דוקטור או איזה עורך דין, כי החינוך החרדי לא בדיוק מלמד ברמה גבוהה בלימוד חילוני, אז הם פוחדים. אז מעשה שהיה פעם, בא איזה זקן לבית כנסת בפתח תקווה. העד, העד, צריכים להוריד אותו. בקיצור, אז בא רב אחד, רב יש בפתח תקווה בית כנסת, ופתאום בא איזה זקן אחד לבית הכנסת, ונותנים לו עלייה לתורה. ובזמן שהוא עלה לתורה, פתאום הוא התחיל לפקוט, זקן בן 83, פרץ בבכי. פרץ בבכי. אמרו לו, למה אתה בוכה אדוני? מה קרה? קרה משהו? אמר, נזכרתי בכללה שהרב קילל את אבא שלי. אמרו לו, מתי חס וחלילה הרב קילל את אבא שלך? איזה רב מקלל? מה? אמר שהייתי באירופה, היה לי בר מצווה. אבא שלי הביא אותי לבית הכנסת לעלות לתורה ולהניח תפילין. הרב של בית הכנסת אז אמר לאבא שלי, איפה היה הילד שלך עד היום? לא ראינו אותו. איפה? למה הוא לא לומד אצלנו בישיבה? הייתה ישיבה אחת בעיר. למה הבן שלך לא בישיבה? איפה הוא לומד? אבא שלי אמר בפאבליק סקול. הרב אמר לו, איך אתה מכניס את הילד שלך ללמוד שם עם הגויים בפאבליק סקול? מהר מחר בבוקר תעביר את הבן שלך לישיבה. אבא שלי אמר, לא, לא, אני רוצה שהוא יהיה דוקטור. הרב אמר לאבא שלי, אל תתפלא אם הפעם הבאה שהבן שלך יראה את התורה זה בעוד 70 שנה. אל תתפלא. תעביר אותו מהר לישיבה. אבא שלי לא התייחס אל הרב. והיום התחיל לפקוט הזקן, היום אני בן 83, היום הולדת שלי. בדיוק 70 שנה עבר מהבר מצווה שלי היום. זה בבית כנסת בפתח תקווה בארץ, מעשה שהיה לפני כמה שנים. הרב של בית הכנסת בפתח תקווה שמע את הסיפור, התחיל לראות. מי זה הרב הזה שהיה? אומר לו רבי חיים אויזר. זה גדול הדור של האשכנזים באירופה היה. גאון הגאונים, מוח של מחשב. אומרים עליו שהוא היה כותב בשני שפות באותו זמן, שני דרשות שונות. באותו זמן, בשני ידיים. מוח שלו היה על אנושי. מספרים עליו, אחד שהוא חי היום, הוא בן 100, יש אחד רב בארץ, לפקוביץ', אירשקוביץ', לא זוכר את השם שלו, שהוא בילדותו למד עם מישהו שלמד עם אצל הרב חיים אויזר. לפני 150 שנה באירופה. הוא מספר שהוא היה נותן שיעור ל-13 תלמידים, כל תלמיד סוגיה אחרת בתלמוד. אחד מסכת קידושין, אחד מסכת בבא מציעא, אחד מסכת שבת, אחד מסכת ברכות. הוא עובר מתלמיד לתלמיד, נותן לו כמה דברים, עובר לשני, נושא אחר, לשלישי, לרביעי, לחמישי, ועוד אנשים נכנסים ושואלים שאלות בזמן השיעור. והוא עונה להם, והוא לא מאבד את הריכוז. בן אדם שאי אפשר לדמיין אותו במילים אפילו. בקיצור, איכשהו אמר רבי חיים אויזר, הרב של הפתח תקווה התעלף. ככה נפל על הקורסה שם. כבוד הרב, מה קרה? אומר, אתם לא מבינים מה קורה פה, אה? איך קוראים לבית הכנסת שלנו פה בפתח תקווה? בית כנסת רבי חיים אויזר, ברחוב רבי חיים אויזר בפתח תקווה. שמעת בחיים שלך כזה דבר?
מאה שהזקן הזה היה בר מצווה, עד שהוא עלה לארץ, גדל חילוני גמור, בגיל 83 נקלע לבית כנסת בארץ במקרה, שכמובן אין מקרה. ופתאום נתנו לו עלייה לתורה, תראה כמה צירופי מקרים צריכים שיהיו. שיעלה לתורה, יפרוץ בבכי, ויספר שאבא שלו כך וכך היה, ובסוף הרב שאמר לאבא שלו, הבן שלך יראה את התורה בעוד 70 שנה, זה הרב שעל שמו קרוי בית הכנסת והרחוב של בית הכנסת. יכול להיות כזה דבר מקרה? ואיך יכול להיות כזה דבר? אתה יודע, אני, יש לי יומן שאני רושם כל מיני דברים שקרו לי במהלך השנים. פעם אחת שהיה לי ילד אחד, טסנו אשתי ואני והילד, שני ילדים, סליחה, היה לי שני ילדים. אחד היה בן חודש והשני בן שנתיים, שנה וחצי. אני ואשתי ושתי תינוקות, ואני צריך עכשיו שתי 11 שעות להחזיק אותם בטיסה, זה לא פשוט. עכשיו, אני וחבר שלי, שנינו גרים בניו יורק, שנינו גרדלנו בשכונה ביחד, חברים, מאז שאנחנו נערים. שנינו עברנו לניו יורק בהבדל של שבוע, בלי לדעת אחד על השני. אחרי הצבא כבר עבדו העקבות שלנו. פגשתי אותו במנהטן, באחד בלילה, באיזשהו מקום. מה אתה עושה פה? עברתי לגור פה, גם אני, לפני כמה ימים. חידשנו את הקשר בניו יורק. יום אחד, אני נוסע עם אשתי, ואז הוא קרא כאן, קנה כרטיס לחוד, ואני קניתי כרטיס לחוד, ואני פוגש אותו בטיסה. מה, אתה באותה טיסה? כן. אמרתי לו, אך, אם הקדוש ברוך הוא ירחם, אולי יהיה זכות שאתה תשב לידי בטיסה. עכשיו אנחנו באוטובוס שלוקח אותנו למטוס. אמרתי לו, איזה מושב אתה? 500 איש על הטיסה. הוא מוציא, אני, אשתי והוא. אותו ספסל. כל הטיסה החזיק את הילד שלי ככה לטיסה. מה הסיכוי שיקרה כזה דבר? אדם עיוור. איך אתה לא רואה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה? מה, אתה עיוור? הוא קנה מסוכן אחר, אתה מסוכן אחר. אלפים של אנשים קונים כל יום כרטיסים. הגיע לאותו תאריך, לאותו שעה, לאותו ספסל. ואם זה היה בן אדם זר, אני הייתי מתבייש להגיד לו, תחזיק את התינוק 10 שעות. זה חבר ילדות שלי. כמה דברים הצטרפו ביחד שהשם מראה לך, תראה איך אני מנהל את העולם. אני שהייתי בתחילת דרכי, רק חזרתי בתשובה. הייתי בנקאי, הייתי איש עסקים, הייתי צריך לנסוע מניו יורק למילווקי, לקונבנשן. בחזרה ממילווקי, המטוס נחת נחיתת חירות בקליבלנד. קליבלנד היה סופת שלגים קטלנית, המטוס נחת אחרי כמה, חצי שעה טיסה, נחת בקליבלנד. תקלה במטוס. כמה דקות נתקן ונמריא. עכשיו אני, אין לי אוכל, אין לי כלום, האוטו שלי חונה בניו יורק. שעתיים טיסה, מה זה מילווקי ניו יורק? אני יושב עכשיו בשדה תעופה בקליבלנד, איפה שנחתנו. אני, אין לי אוכל, אין לי כלום, אני כבר תכננתי להיות בבית. אומרים חצי שעה, עוד חצי שעה, עוד חצי שעה. בסוף 7 שעות הייתי שם. עכשיו אני יושב שם, אין שם יהודים בתוך השדה תעופה. לא ראיתי, פתאום אני רואה מרחוק איזה חרדי אחד עומד עם כובע שחור וזקן. מרחוק, בסוף הטרמינל. אמרתי, טוב, יהודי חזר בתשובה, עם מי הוא ידבר? בוא נלך לדבר עם יהודי. הלכתי לשם. אני הולך לשם, והתברר שזה בכלל אחד מקנדה, שעכשיו גם עוצר, מחליף טיסה בקליבלנד. עכשיו אני עומד, מדבר איתו, נותן לי תמרים, נותן לי עוגיות. כל ישראל אחים. קודם כל נרגעתי כבר, אני לא רעב. עכשיו אני רואה זקן שם יושב, ככה מחזיק את הספר, משקפיים עגולות, זקן, כובע. אולי בן 80 הוא היה. ככה יושב, לומד. שעה, שעתיים, 3, 4, 5, 6, 6.5 שעות, לא זז מהספר, ככה מחזיק אותו. השתגעתי, אומר לו, ראית את הזקן הזה, אנחנו תקועים, מסופות שלגים, כל הטיסות מקורקעות. אני אומר לו לחרדי הזה, ראית את הזקן הזה? לא יודע מי הוא. מאיפה אני יודע מי הוא? תראה, הוא לא זז מהספר. אומר לי, מה, אתה לא יודע מי זה? אתה גר בניו יורק, אתה אמור לדעת מי זה. אני אומר לו, לא, לא מכיר אותו. אומר לי, זה גדול הדור באמריקה. הרב פעם, ראש ישיבת תורה ודעת. אמרתי, מה אתה אומר? אז אני חייב לקבל ממנו ברכה.
אומר לי, כן, זו הזדמנות עכשיו. עכשיו, אשתו סקנה שם, והנכד שלו, איזה ילד ג'ינג'י, עומד שם, שלושה הם טסים, הם היו בחתונה בקליבלנד. הם טסים חזרה לברוקלין. אבל איך אני אפריע לזקן בן 80 שלא הוציא את הפרצוף שלו מהספר 6.5 שעות? פתאום חילקו, החברת זה, חילקו קוקה קולה, פחיות. אמרתי לו, תגיד, קוקה קולה זה כשר? אומר, כן. אמרתי, אני אביא לו שתייה. הלכתי, הבאתי כוס, פתחתי פחית קולה, מזקתי לו, כבוד הרב, הביא לו קוקה קולה. תראה מה זה חילוני נאיבי. חזר בתשובה, מביא לגדול אדום קוקה קולה. הוא הרים את הראש, רואה שאני מנסה להיות נחמד אליו, מסתכל עליי ככה. It's okay, אומר לי. Thank you. טוב. עכשיו הוא כבר שם לב אליי. לא היה נעים לי להגיד לו, מה, עכשיו תן לי ברכה. רציתי לתת לו שתייה. אם הוא היה לוקח את השתייה, כבר הייתי אומר לו, אולי כבוד הרב ייתן לי ברכה. אבל הוא לא רצה את השתייה. עכשיו, אחרי איזה כמה דקות, הוא מסתכל, רואה שאני עומד, וליד אשתו יש מקום. לא היה נעים לי לשבת לידה. בשדה תעופה יש כיסאות. מותר, אסור, לא ידעתי. פתאום אני רואה, הוא מסתכל עליי, אומר לי, סיט, אומר לי. אני אומר לו, הגברת וזה, it's okay, שף. אני יושב, התחלתי לדבר עם אשתו, אישה זקנה, מספרת לי עליו וזה, בישיבה, מה הולך בברוקלין. טוב, עכשיו אני אומר, ריבונו של עולם, אני חייב שהכיסא שלי יהיה לידו, 250 משל הטיסה. פתאום קוראים כל אלה מטיסה לניו יורק, המטוס מוכן. לבוא ולהציג את הכרטיסים, זה לא כמו היום. היום הכל אלקטרוני, אז היה אחר, זה היה מדבר איתכם קרוב ל-20 שנה זה, הסיפור הזה. אני עכשיו מחפש את הכרטיס שלי, אין את הכרטיס. מחפש בכיסים, מחפש בתיק, אין את הכרטיס. 7 שעות, אני תקוע שם. הלך הכרטיס. מחפש, בודק, מסתפל על הרצפה. אני בא לפקידה, אני אומר לגברת, אני כבר נרשמתי. שיצאנו, רשמתם את השמות. אני לא יודע איפה הכרטיס. אומרת לי, I'm sorry, you're gonna stay here. יו, 7 שעות, עכשיו אני עוד אשאר פה. מה אני אעשה פה עכשיו? יום ראשון זה היה, אני לא אשכח את זה. אז עכשיו אני מתחיל להתווכח איתה. מה זאת אומרת, תישאר פה, את יודעת הרי שהייתי במטוס. אני מצטערת, זה החוקים. פתאום הוא מסתכל עליי, אומר לי, יאנג מן. אומר לי, הייתי בן 26, 25, 27 אולי. יאנג מן, don't worry. You'll be home on time. לא עברה שנייה, פתאום איזה שחורה אחת, 100 מטר משם. צועקת, anyone lost his ticket? כמו בסרטים. Yes, me! רצתי ככה, כולם מסתכלים. מסתכל, וואה, זה הכרטיס שלי. טוב, אני עומד עכשיו בתור, יש לו מזוודה. עכשיו אני בא, עומד לידו בתור, אבל הוא ממשיך ללמוד. לא משנה, הוא מחזיק את המזוודה, הוא לא מבטא דקה. אמרתי לו, כבוד הרב, אני אחזיק לכם את המזוודה. No, it's okay, don't worry. אמרתי, ריבונו של עולם, אם אתה קצת אוהב אותי, צדר שאני אשב לידו בטיסה. אני עולה לטיסה, והוא לא נדחף, הוא עומד כזה בצד, לא נכון, כולם עולים, אני כבר התיישבתי. פתאום אני בא, נכנסים אנשים, נכנסים, לאט לאט המטוס מתמלא. פתאום עולה, יושב לידי. ריבונו של עולם, איזה יופי. אני, הוא ואשתו, והילד הג'ינג'י, שזה נכד שלהם, הלך ישב בסוף. עכשיו כל הטיסה אני יושב, המטוס רועד, סופות שלגים, פום, בום, כיסא אוויר. הוא לא מזיז את הראש מהספר, אני לא יכול לשכה 20 שנה, אבל לא, כולם צועקים, אפילו עד הילד נתנה צעקה. והוא לא זז מהספר, הוא בעולם אחר. איך שהמטוס נחת, עכשיו זה הצ'אנט שלי, המזוודה שלו למעלה. מהר קמתי, היה גם קצת נמוך כזה, מהר תפסתי את המזוודה שלו, כבוד הרב, הורדתי לו את המזוודה, שמתי על הכיסא, אמרתי לו, כבוד הרב, תן לי ברכה. מסתכל עליי, אומר לי, you soon will have very good news. בדיוק עבר כמה ימים, אשתי אומרת, ברוך השם, יש לנו ילד בקרוב. הייתי צעיר אז. טוב, נשכח העניין, כי נקיבלתי ממנו ברכה והלכתי. אחרי כמה חודשים עברו, נהיה פורים. אני עכשיו גר בדירה במנהטן, קומה 19, דאונטאון מנהטן, הוא בכלל בברוקלין, איפה שהחסידים והחרדים. פתאום אני מגיע הביתה מהעבודה, אני רואה סלסלה תלויה לי על הדלת. קומה 19 מנהטן.
אני פותח את זה, רואה משלוח מנות, פורים, תפוז, כל מיני עוגיות קצת וגרגירי חומוס, ובפנים פתקה. רבי אין רבי צן פעם. שלח לי משלוח מנות, עברו חודשים, ישב ליד, שתי מילים החלפתי איתו בטיסה. אמרתי, איך הוא יודע איפה אני גר? אני רק אמרתי לו את השם שלי, זהו. מה מתברר? אחד שגר שם בשכונה, לומד עם הנכד שלו. תראו מה זה אדם גדול. הוא בא אליו לשאול אותו שאלה בגמרא, אמר לו, אתה יודע, אני הכרתי במטוס מישהו שגר אצלכם בשכונה, קוראים לו כך וכך, בחור ספרדי, בעל תשובה. אומר לו, כן, אני בשמת לומד איתו מסכת סוכה. הרב הזה מזי. אומר לו, יש לי משלוח מנות בשבילו. היה חשוב בשבילו שיש יהודי ישראלי חוזר בתשובה. הוא לא שכח אותי. עברו חודשים, שלח לי משלוח מנות. מה לי ולא? הוא מכיר את כל העולם. מה? להראות לבן אדם, אכפת לי ממך. שומעים? זה מראה לך השגחה של הקדוש ברוך הוא. דבר אחד תדעו, סליחה, דבר אחד תדעו לפני שנסיים, אולי אני אתן לכם עוד קצת זמן לשאלות, תדעו דבר אחד, כל מה שקורה היום בעולם, כל מה שקורה היום בעולם, רק ילך ויתחזק. כל מה שראיתם השבוע, אל תתכוננו לרגיעה. הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרתי לכם קודם את המשל על החפץ חיים, הסוף מתקרב, אין יותר זמן להמתנה. הוא לוחץ עלינו יותר ויותר ויותר, כל רגע עוד לחץ, עוד לחץ, עוד לחץ, עד שמשיח יבוא. אבל עכשיו זה הזמן. אם חס ושלום, ברגע שמשיח בא, יש פה אנשים שיושבים פה בחדר ולא שומרים שבת, הם בצרה גדולה, ואי אפשר יהיה יותר תקן את הצרה הזאת. בזמן שכבר משיח בא, אין מקבלים גרים יותר. אין מקבל יוחמה. עכשיו שנתבטלה הבחירה בעולם, באת לחזור בתשובה? איפה היית עד היום שהיה ניסיון? אמרנו, כל העולם, כל העולם יקראו בשמך, כל העולם רואה שבא משיח. פעם שאל איזה אחד, מה יעשו הערבים עם המסגדים? מה יעשו הנוצרים עם הכנסיות שישמעו שהמשיח היה חרדי? האם המשיח יפוצץ את המסגדים ואת הכנסיות? הרי הכנסיות זה מקום של עבודה זרה, לא? אז מה, משיח ישיר את זה? אז מה אמרו? לא. הגויים יפוצצו את זה. למה הגויים יפוצצו את זה? מהפדיחה. לא נעים, מה? עכשיו התברר שהיהודים צדקו. כל הכנסייה הזאת שהשקענו בה, ציורים, זה, יושקה, שמושקה, הכל היה שטויות. מהר הם הלכו להעלים ראיות. כי לא נעים, לא נעים. מה, עכשיו יבואו ויתפסו אותם באמצע עבודה זרה? יש איזה אחד יהודי, היה צריך כסף לפסח. היה צריך כסף לפסח. הוא בא לקהילה החרדית, אדוני, יש הרבה מסכנים, אין לנו כסף בשבילך. תלך אצל הנוצרים, הם יש להם הרבה כסף, הם ייתנו לך צדקה. הוא בא לכנסייה, אמצע היום, ריק. הכנסייה ריקה. הוא נכנס בפנים, יש כאן מישהו, anyone here, אף אחד לא שם. אין מניינים שם. פתאום הוא רואה מנורה נברשת מלאה במטילי זהב. 12 חתיכות של זהב בתוך המנורה בצורה עגולה. מה עשה היהודי? חיפש סולם, מיד טיפס, הוציא מטיל אחד של זהב, זה שווה הון. 30-40 אלף דולר. אמר, הסתדרתי. עכשיו אני אלך למכור את זה, יהיה לי כסף לפסח לכל השבוע, ועוד יישאר לי עודף. בינתיים הלך, קנה לעצמו מצות, יין, חסה, כל מה שצריך. בינתיים הנוצרים הגיעו, רואים שחסרה חתיכת זהב במברשת. אמרו הגויים, מי יכול לגנוב מהכנסייה פה? זה רק יהודים. באו מהר ליהודים, אמרו, אם תחזירו מהר את החתיכת זהב שגנבתם, אם לא, כולכם פה, נזרוק אתכם מהמדינה. נגלה אתכם, ניקח לכם את הכל. הרב התחיל לבכות, אומר לקהילה, רבותיי, מי שכאן לקח את החתיכת זהב הזאת, אני מתחנן אליכם, תחזירו. שלא יהיה לנו אסון פה כל הקהילה. אז קם היהודי הזה, אומר, מה אתה דואג, כבוד הרב? הוא מחייך.
אני לקחתי. אומר לו הרב, מה פתאום לקחת? אתה רוצה להביא עלינו אסון? אומר לו, אל תדע כבוד הרב, תן לי שעה, אני מסדר את הבעיה. אל תדע, תהיה רגוע. היהודי הזה רץ לכנסייה, נכנס, כל הנוצרים היו שם. כנס חירום, היהודים גנבו מהכנסייה, מטיל זהב. נכנס היהודי, אומר רבותיי, אני זה שלקחתי את החתיכה. מה? זה אתה ואתה ככה נכנס בלי בושה? מה זאת אומרת לקחת? הוא אומר רבותיי, אני באתי בקהילה שלנו, ביקשתי צדקה לחג הפסח. לא היה מספיק כסף. אמרו לי, תבוא אצלכם, אתם רחמנים, אתם תיתנו לי צדקה. כשאני הגעתי, חיפשתי את הכומר, לא היה. חיפשתי את נשיא הקהילה, לא היה. חמדתי פה וכולי רעב ואין לילדים שלי אוכל והחג מתקרב. פתאום יושקה על הבמה, מראה להם את הפסל של יושקה ככה. פתאום יושקה אמר לי, son, don't worry, I'm the son of God. My job is to take care of you. תיקח בבקשה את הסולם. תיקח פה מהנברשת המטופשת הזאת חתיכה זהב שיהיה לך לכל החג הפסח. גם אני יהודי. אז עליתי, לקחתי חתיכת זהב, וכמו שהבטיח לי יושקה, היה לי יופי של חג. מסתכל לכומר והראש העיר שם, הוא אומר לו, אתה מבין מה עושה לנו, איזה תרגיל, אה? אם עכשיו אנחנו נגיד, מה אתה מספר סיפורים, זה יושקה לא יכול לזוז, כבר 2000 שנה עומד פה. יגידו כל אנשי הכנסייה, מה, אז אתם עובדים עלינו? ואם, אז אנחנו חייבים להעמיד פנים. אז אמרו לו, אוקיי, תודה שאתה גילית לנו, יושקה שלנו באמת רחמן. אבל עשה טובה, פעם הבאה אם הוא אומר לך לקחת עוד חתיכה, אל תשמע בקולו. הבנתם את השטויות שלהם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כל החיים שלכם שהתפללתם עד היום, האם אתם זוכרים פעם אחת שהתפללתם שהאויב שלכם, האויב שלכם, אם זה אויב בביזנס, אם זה גרושתך, זה אם זה השותף שלך לשעבר, זה אם השכן הערבי שלך שרוצה לשחוט אותך, האם פעם בחיים שלך התפללת לקדוש ברוך הוא שאם מגיע לך תעשה, ריבונו של עולם, תעזור לאויב שלי למצוא אותי ולהרוג אותי? קרה שפעם התפללתם כזאת תפילה? מה בן אדם מתפלל? ריבונו של עולם, תציל אותי מפלוני, תציל אותי מאלמוני, תציל אותי מהמחבל, תציל אותי מגרושתי, תציל אותי מזה. כל אחד יש לו איזה מישהו שהוא רוצה להינצל ממנו. והנה דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא בתהילים, אנשים פה קוראות תהילים, אם הם יכולות להגיד לכם, אם יש בי את האבון ששאול המלך מאשים אותי ורודף אחריי, אם אני השם, תעשה שימצא אותי, ישכיב אותי על הרצפה, וירסק אותי, ויהרוג אותי, אם זה מגיע לי. לא רוצה לחיות חיי חסד. מגיע לי למות, תעשה שאני אמות. מגיע לי להיענש, תעשה שאני אענש. מגיע לי להיכנס לכלא, תכניס אותי לכלא. לא כמונו, תרחם, תשכח, לא נורא שאני מחלל שבת, אתה רחמן, אני סומך עליך, אתה אבא רחום. אנחנו לא אנשי אמת. בן אדם שהוא איש אמת, תמיד מצדיק עליו את הדין, תדעו לכם את זה. תמיד מצדיק עליו את הדין, לא משנה מה יהיה, השם צדק, הכל השם מגיע לי, מה שמגיע, אבל לא מגיע לך. האנשים אומרים לו, אתה צדיק, לא מגיע לך. למה קרה לך כזה דבר? הוא חייב לענות, בטח שמגיע לי. אם השם נתן לי את זה, בטוח מגיע לי. קיבלתי ביזיון, מגיע לי. גנבו לי, מגיע לי. קיבלתי מכות, מגיע לי. חס ושלום נפצעתי, מגיע לי. הכל מגיע לי. כי אין איסורים בלא חטא, זה אנשים לא מבינים. לא יכול להיות בעולם שאדם יסבול, אלא אם כן מגיע לו לקבל את העונש.
אז אם תגיד, רגע, רגע, כבוד הרב, נכון שאנחנו לא מושלמים, גם הצדיק לפעמים עושה טעויות, אבל נגיד שהצדיק עשה טעות וקיבל כזה עונש, השכן החילוני שלו שעושה מיליון עבירות בשבוע, לא קרה לו כזה אסון. בסדר, תגיד שלצדיק כן מגיע. בסדר, אם השם נתן אז מגיע. אבל למה לא לרשע המרושע, האתאיסט, שונא הדת, למה הוא לא קורא לו כזה דבר? בסדר, נתת לצדיק מכה, מסכן הצדיק, הוא סובל, מרדף, מאסר, לא יודע מה. נגיד שמגיע לו. אבל למה להוא לא מגיע? הוא הרבה יותר גרוע. מה אתם אומרים? שאלה טובה או לא? מי שאל את השאלה הזאת? מי שאל? משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא את השאלה הזאת, במסכת ברכות זה מובא. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מכילה מכבודו של משה רבנו. האם בכלל יש כזה דבר בעולם, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? כאן מחלקים את הדיסקים, אנחנו מסיימים עוד שתי דקות, אז ככה שתוכלו לקחת כאן דיסקים ששלחנו משלוח מיוחד מניו יורק, הכל בחינם, תיקחו לכם ולחברים ולשכנים ולכל מה צריך, יש כאן בעברית הרבה פה דיסקים. אני שואל שאלה, האם יש כזה דבר צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? אין כזה דבר. יש כזה ניסיון, אבל אין כזו מציאות. כתוב בפרשת ואתחנן, שלושה פסוקים האחרונים בתורה, כתוב ככה. שומעים? שימו לב מה כתוב. אני אלקנה משלם לרשע אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו לעבידו. אני, למי שרשע, שעושה הרבה עבירות, אני משלם לו על הכמה מצוות שהוא עשה בעולם הזה, במקום, מזומן. אין לך עולם הבא, כך בעולם הזה את השכר שלך. אבל מי שצדיק שאני אוהב אותו, אני מאחר לו את השכר שלו לעולם הנצח. לא האחר לשלם לו לרשע. לרשע, במקום. אל תבוא מחר לקבל, עכשיו בוא תקבל מזומן. אין לי איתך חשבון. לא, אך, זה פסוק בתורה, לא רשי, לא חזל בגמרא, פסוק בתורה, עברית פשוטה. לרשע אני לא מאחר את השכר. כך בעולם הזה וילה בלוס אנג'לס, אין בעיה. 2 מיליון, 4 מיליון, לא אכפת לי. כך גם עוד בית וחופשה פה וחופשה שם, ובית בניו יורק ובית בתל אביב, אין בעיה. משלם לרשע אל פניו, למה אני משלם לו? לעבידו. יש בושה יותר גדולה מזו. תאר לך שאבא קורא לאחד הבנים שלו, יש לו 10 בנים. איציק, בוא רגע. איציק, בוא רגע. כן, אבא. ירדת לי מהעיניים. נמאס לי להסתכל עליך, נמאס לי לראות אותך, נמאס לי לשמוע אותך, רשע שכמוך. קח את החלק שלך בירושה ותעוף לי מהעיניים. יש לי $1,000,000, כל אחד מהבנים צריך לקבל 100,000. קח את $100,000 שלך פה במזוודה ותלך. לא רוצה איתך שום דבר. קח עכשיו בחיי. האיציק הזה שיקח את המזוודה, יהיה מאושר או שיהיה בוש ונחלם? בוש ונחלם. מה, אבל יש לו מזוודה של $100,000. אבל המזוודה של $100,000 זה היה גודביי מאביך שבשמיים, יא חביבי, אתה לא מבין את זה? נתנו לך קבוצת כדורגל. נתנו לך ערוץ טלוויזיה, נתנו לך חנויות, נתנו לך מכוניות. מה זה מועיל כל זה? זה משלמים לך רגע לפני הסוף. והצדיקים שסובלים, אל תרחם עליהם. הם רק מרוויחים. רק מרוויחים. לפני שנסיים, יש עוד שאלה על מה שדיברנו, מה שלא דיברנו. יש עוד שאלות. הכל ברור. איפה טירן? הוא אמר שיש לו שאלה אליי. שכחת כבר מה השאלה? זהו? שכחת? כן, נו, בבקשה. ניפעת אותי בחדר של משה רבנו ורבי עקיבא. משה רבנו ראה ברוח הקודש, הקדוש ברוך הוא הראה לו את כל הדורות שיחיו בארץ ישראל, לפני שהוא נפטר מן העולם. ואז הוא ראה את רבי עקיבא נותן שיעור. הוא ראה את זה לפני. ראה את זה בנבואה.
רואה את רבי עקיבא. הוא לא ראה את עצמו שהוא לא נכנס. כבר ידע שהוא לא נכנס. השם כבר אמר לו, שמה לא תבוא. הראה לו, אמר לו, תעלה על ההר ותראה את הארץ. כבר אמר לו, תתכונן, אתה הולך מן העולם. רק הוא הראה לו כל דור דור וחכמיו, כל דור ודור עד הסוף. ואז שהוא ראה את רבי עקיבא, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, זה לא פייר, למה נתת תורה על ידי? הוא יותר גדול מני זה. אני לא מבין מה הוא אומר. הוא מדבר ברמה גבוהה. ואז בסופו של השיעור רבי עקיבא אמר, כך קיבלנו ממשה רבנו. אז נחה דעתו. אלא מה? כל דור ודור התורה מתפתחת. גם היום, אם היה דוגמה, אם היה ברבי שמעון בר יוחאי, בא עכשיו בארץ ונכנס לאיזו ישיבה. היה קשה לו להבין מה הם אומרים. שפה קצת שונה, מפתח שונה, השיטת לימוד השתנתה. דברים משתנים, העולם לא נשאר אותו דבר. זה לא אומר שהרב בישיבה היום בירושלים הוא יותר גדול מרבי שמעון בר יוחאי, כן? הבנת מה אני אומר? לכן הקדוש ברוך הוא אמר למשה, הוא אמר לו, למה אתה נתת תורה על ידי? זה עליו. ובסוף יראו לו גם את הסוף של רבי עקיבא. איך סרקו את בשרו והסריקות של ברזל הרומאים. ומשה אמר לקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה. משה העז להתווכח עם השם. לא פעם אחת, גם בצדיק ורע לו רשע וטוב לו, משה שאל. שהכניסו את מיכה התינוק לתוך הפירמידות בלבנים, גם על זה משה מחה. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מה חטא התינוק הזה שאתה נותן לו למות עכשיו לפני שעוד יצא לעולם? הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה מערער עליי, לך תוציא אותו. ואז הוציאו אותו, ואחרי 20 שנה הוא העמיד אלילים ביציאת מצרים וקרא ליהודים לבוא ולהשתחוות. שומע? כבר אז הוא היה מחטיא רבים. זאת אומרת, אתה רואה, אתה מערער עליי, אתה לא רואה את מה שאני רואה. סופו של דבר שהוא ראה את הסוף של רבי עקיבא, אז כאב לו מאוד. אז הוא אמר, מה זה? זה מה שמגיע לכזה צדיק? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. אז אני אשאל אותך שאלה, זה פייר שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה? בן אדם הוא צדיק סטנדרטי, בא למניין, לומד קצת תורה, שומר בכל מיני מצוות, אוכל כשר, מברך, בא לתפילות, אני בא בשבת לבית הכנסת, הוא צדיק רגיל, nothing special. הוא עושה עבירות כל יום ולא מקבל שום מכה. והנה הצדיק הגדול של הקהילה, שמקפיד קלה כבחמורה, פעם אחת איבד את האשתונות, אמר איזה מילה לא במקום, למחרת התרסקה המכונית שלו הלכה לעזאזל. אז עכשיו איפה הצדק? הוא כל יום אומר את המילה הזאת, כבר 10 שנים. למה זה אמר פעם אחת מיד השם מכה אותו? כי כשהשם מצפה ממך, הציפיות ממך הן הרבה יותר גבוהות. למה הדבר דומה? אדם יש לו 2 בנים, אחד גאון, השני פלגמט. עכשיו הגאון, אם הוא מקבל 98, האבא מראה לו פרצוף חמוץ של מאוכזב. You practically fail, הוא אומר. אבא, 98. אומר לו, for me it's failing. Give me the ice cream you promise. It's not 100. Come on, מה? 98, it's not good? Not for you. נראה מוגזם, נכון? אבל האבא יודע מה הפוטנציאל של הבן שלו, הגאון. התרשלת קצת, קיבלת 65. הבן השני קיבל 60. האבא מביא לו סוסגניה, הנה חביבי, חנוכה בשבילך מתחיל מהיום. אומר לו, מה זה? אני קיבלתי סתירה, זה קיבל סוסגניה. אומר, זה בשבילו 60, זה הישג עצום. אתה בשבילך 98, זה כישלון. כשהרב עובדיה יעשה משהו, ודאי השם מקפיד. מה, אתה ברמתך תעשה כזה דבר? אבל עוד 100 אחרים מסבובו יעשו את זה, השם לא מזיז לו בכלל. הוא לא מצפה מהם, הם לא באותו קנה מידה, הבנת? זה העולם, ככה העולם מתנהל, וככה גם אנחנו שופטים אנשים. שים לב בעיתונים החילוניים, שיש חילוני גנב, מישהו אכפת לו? לא כותבים על זה כותרות. חילוני גנב 100,000 דולר, ביג דיל. שחרדי גנב 100,000 דולר, או שעשה איזה משהו שהם לא אוהבים, 2 שוחטים אותו בתקשורת יום ולילה. שוחטים אותו בלי רחמים. אז פעם איזה אחד אמר, אהבתי מאוד את החידוש. שים לב איזה מחשבה של תלמיד חכם. אומר ברוך השם שזה ככה. אמרתי לו, למה ברוך השם? מה, זה פייר שתופסים מסכן חרדי ושוחטים אותו? חילוני שעושה את זה לאף אחד לא אכפת לו בכלל, לא מפרסמים.
חרדי חשוד רק חשוד, גמרו אותו. אומר לי ברוך השם שזה ככה. אם זה לא היה ככה, זה סימן שהחרדים פשטו את הרגל. כל עוד החילונים מפרסמים חרדים על דברים לא בסדר, סימן שהם מחזיקים מאיתנו שאנחנו בסדר והם לא. אז לכן שאנחנו אמורים להיות בסדר ואנחנו חוטאים, הם מהר רצים לפרסם כדי לנחם את עצמם. אתה רואה? הנה זה הרב עם הזקן שלו וכל ההצגות, אותו דבר כמוני, אני גנב והוא גנב. ותשקוט הארץ 40 שנה, שלום עלייך נפשי. כל החרדים גנבים, כל החרדים פדופילים, כל החרדים רוצחים. הוא יודע הרי שהוא משקר, אין אפילו איך, הוא יודע את זה, אבל בעיתונים שומעים על זה הרבה. ביום שחרדי וחילוני יעניינו את התקשורת בדיוק באותה מידה, סימן שעם ישראל הלך לעזאזל. שמעת איזה תלמיד חכם חריף, גאון, איזה חידוש, מי חשב על זה, תגיד לי אתה. החרדים כולם בוכים, שוחטים אותנו, טוב מאוד. חבל על החילול השם, זה כואב הלב. טוב מאוד ששוחטים אותנו, כי הם עדיין מודים שאנחנו עדיפים עליהם. ביום שלא ישחטו אותנו, סימן, אני נבלה ואתה טרפה. שנינו לגיהנום אקספרס. כל עוד, למשל, אני היה לי תלמיד בריון, 1.94 מטר, אגרוף שלו, פעם הוא עשה לי ככה בטעות. בטעות, בלי כוונה, הוא הזיז את המרפק, שבועיים לא יכולתי לזוז. הצלעות שלי נהיו צלעות כבש. הבן אדם יש לו יד ברזל, 6 בבוקר מנפנף במנגל כבר. בריר, בריון. אז הבן אדם הזה היה, לפני שהוא חזר בתשובה, עובד בחנות של סרטים מתועבים במנהטן. מוכר סרטים מלוכלכים. יום אחד נכנס לו איזה חסיד, ככה, כובע, זקן, פאות, נכנס בפנים לחנות במנהטן. השם מדגים לנו, כמו בסרטים בארץ, אני עושה סרט, מה שאני מדבר, הם שמים על המסך. בקיצור, נכנס ככה איזה חרדי לחנות, עכשיו הוא לא יודע שזה ישראלי. הוא מה, הוא כמו קוזק נראה, גוי. בלי כיפה, בלי כלום. נכנס החרדי, who's master, what do you have? אומר לו, I have something very special for you inside. Here you don't have, over there inside. אומר לו, בסדר. הוא היצר הרע בוער בו, הכניס אותו בפנים, תפס אותו בזקן, הדביק אותו לקיר, אם אתה עוד פעם תיכנס פה לחנות, אני אשחט אותך, אשבור לך את כל העצמות. אני אומר לכם, הבן אדם בריון, והחרדי הוא מספר, היה תכליל כזה, אני ארוג אותך. הוא נבעל. אוקיי, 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 רילקס, I'm sorry, אוקיי, I'm sorry, אוקיי. אחרי שהוא נרגע, אומר לו, רגע, ומה אכפת לך, אתה מה אני עושה? אתה הרי מוכר פה, לא, אתה אמור למכור לי. אומר לו, אתה לא מתבייש? גם אני יהודי. פתאום החרדי הפך מהגנה להתקפה. אומר לו, אז אם אתה יהודי, אז מה אתה מטיף לי מוסר? אומר לו, אני לא שר זקן ופאות וכיפה, הבנת? זאת אומרת, אני יודע שאני לא בסדר. בגלל זה אני פה בתוך השירותים, אבל אתה לא אמור להיות פה. הבנתי, אמרתי לו, מי יודע, בזכות זה לא זכית לחזור בתשובה, שהצלת את המסכן הזה מלאבד את עולמו. מי יודע, אולי זה פעם ראשונה שהוא נכנס. היצר הרע, אין אפוטרופוס לעריות. מי שרואה דברים שאסור לראות ברחובות, זה מוליך לכל מיני עבירות אחרות, והשם ירחם. כל הזמן אנשים שואלים אותי, גם הברית, גם הברית, גם הברית. גם הברית, צריכים לטפל בזה על ידי ששומרים על העיניים. אחרי שכבר פגמת בברית, אתה בצרות. החוכמה היא לא לפגום מלכתחילה. איך לא פוגמים? לומדים תורה כל יום, לומדים מוסר, שומעים דיסקים, ושומרים על העיניים. לא מסתובבים ברחובות כמו איזה אריה שמחפש איזה זברה לטרוף. זה לא, זה לא, זה תת רמה של בן אדם. תת רמה, מה? נכון, יש יצר הרע, ברור, ברור. אנשים לא עושים את זה סתם, יש להם יצר הרע לזה. אבל התורה כבר נתנה דרכים איך להתמודד עם היצר הרע.
תיקוני שלג, גלגולי שלג, תשים ננה ותלחץ כל הלילה. עזוב אותך מהשטויות האלה. התיקון של הברית זה לימוד תורה, מקווה, לימוד תורה, שמירת העיניים, נפלת, תפקה לקדוש ברוך הוא. צריך להתפלל. לפני שאתה דופק מסמר בקיר, צריך להגיד, ריבונו של עולם, תעזור לי שהמסמר ייכנס ישר. מה? בשביל לדפוק מסמר בקיר אני צריך להגיד תפילה? בטח. לא תגיד, תשבר לך אצבע, 6 חודשים לא תכתוב. תפסיד אלפי דולרים בביזנס, לא תוכל לבוא לעבודה, מה? מה, אתה, האצבע זה דבר של מה בכך? ישימו לך גבס פה באצבע, שירותים לא תוכל ללכת, לקנח לא תוכל. אצבע אחת, תוציא אצבע ליום אחד מהחיים שלך, תראה איך החיים שלך נהפכים לגיהנום. מה אתה לוקח את זה כמובן מאליו? כמה אנשים עמדו לדפוק פטיש על המסמר ושברו את האצבע או שקיבלו התקף לב, לא יודע מה. זה הבעיה שלנו. אדם חושב שהשם חייב לו משהו. מה, שהשם חייב, אתה הולך, ברוך איך, אתם שמעתם את המשפט, מה נשמע? ברוך השם, אני נושם. אתה לא צריך לענות. אני נושם, כבר טוב. מה יתעונן אדם חי, אומרים בסליחות. מה יתעונן אדם? מה אתה מתלונן? אתה חי. מה זאת אומרת אני חי? גם כלב חי. אני חי בזבל, אני חי באיזה בייסמנט עלוב, אין לי פרוטה בכיס, אין לי עבודה, אין לי אישה, אין לי ילדים, אין לי כלום, אין לי סלייס של פיצה, אני צריך לבוא לשיעור תורה שיתנו לי. אני מכיר כאלה בניו יורק, רק הם באים לשיעור בגלל הפיצה והסושי. אין להם מה לאכול, זה לא בדיחה. הוא ראה איזה פלייר ברחוב שכתוב שיחלקו פיצה בשיעור, הוא בא לשיעור בשביל הפיצה. אין לו מה לאכול, אתם חושבים, אני צוחק איתכם, אה? יש כאלה אנשים בעולם. אז הבן אדם, יש לו לכאורה סיבות להתלונן, איזה חיים יש לי? מה אתה, כתוב בתורה שאתה חי כבר תודה להשם. אז בן אדם אומר, מה, אני רוצה כאלה חיים? איך אבא שלי פעם אמר לי שהייתי ילד? גם כלב חי. הוא היה מתלונן. אז אמרתי, למה אתה מתלונן? אז הוא אמר, מה, זה חיים אלה? גם כלב חי. מה הפירוש שאתה חי? כל שנייה שאתה חי, אני קרקרת לך הבטן, אין לך בגדים להחלפה, בגדים שלך כבר מסריחים, אין לך אפילו מכונת כביסה, אין לך. אתה חי חיים, אבל אתה בריא, הולך, נושם, מדבר, יכול לקרוא ספר. תגיד תודה להשם. כל שנייה מצווה. בן אדם יושב עכשיו ככה, בספסל, הומלס, יושב בפארק. כל רגע הוא חושב על הקדוש ברוך הוא. תעזור לי, אני מסכן, תראה את מצבי. כל שנייה מצווה מהתורה. חילוני מיליארדר לא חושב על השם לפעמים. המסכן הזה יושב בפארק, הוא חושב כל רגע על הקדוש ברוך הוא. תעזור לי, אני מסכן, תוציא אותי מפה. אני אספר לכם סיפור ובזה נסיים. יש איזה חבר שלי אחד, הוא התגרש מאשתו. היה לו כמה ילדים. הוא נלחם באישה הזאת ולקח לה את הילדים. קסטדי. והיא נשארה לבד, ולא היה לה איפה לגור. הוא גר במקום, ויש לו כמה ילדים, והוא גר עם הילדים, והיא נזרקה, ולא ידענו מזה. בכלל שאני מכיר, לא ידענו מזה. אחרי כמה שנים התברר לנו מה קרה. לא ידענו, בזמן שזה קרה, לא ידענו שהם בתהליכי גירושים, כלום לא ידענו. יום אחד, מספר לי איזה אחד, אני בעל של אשתו, גרושתו של ההוא. מה? הם התגרשו? מתי התגרשו? לפני שנה. איך הוא הכיר אותה? שמעו טוב, שמעו פלא פלאי. לא היה לאיפה לישון. אין לה משפחה פה. התביישה לטלפן למשפחה שלה להגיד, התגרשתי, זרקו אותי מהבית, לקחו לי את הילדים. היא הלכה לישון בפארק. היא ישנה בפארק על הספסל. יום, יומיים, שלוש, לא יודע כמה ימים היא הייתה שם. עבר איזה יהודי פרסי, בעל תשובה, לב רחמן. הוא רואה, עכשיו היא שוכבת על הספסל ככה, והיא לבשה צנוע וזה, ופתאום היה לה איזה ספר, תהילים, היא ככה קוראת. הוא אמר לה, גברת, את יהודייה וזה, כן. למה את פה? היא סיפרה לו מה קרה. אז הוא אמר לה, טוב, אני אעזור לך, אני אמצא לך מקום לגור וזה, אנחנו גרים בקהילה וזה. הוא סידר לה, ותוך כדי כך
התפתח ביניהם יחסים והתחתנו. ועכשיו היא מאושרת. חיים שהיה לה עד עכשיו היו גיהנום מלא אדמות. הבעל הקודם שלה היה עצבני, קריזיונר, השם ירחם. עכשיו שהתחתנה עם החדש, נהיה לה חיים פתאום. בן אדם נחמד, רחמן. ברגע הכי חשוך בחיים שלה היא חלמה שעכשיו היא יושנת בפארק, שפה היא תכיר את השידוך שלה בזכות הפארק. הרי הוא לא, אם הוא לא היה, היא לא הייתה בפארק, אם היה לה כסף לדירה, היא לא הייתה מתחתנת. זאת אומרת, השם גלגל את זה ככה. שאיפה שהוא עובר אותו אחד בפארק, שם היא תהיה, או בזכות התהילים. אנחנו מתקרבים לחנוכה, חנוכה עוד 3 שבועות. בזמן השואה, שהרוסים והאמריקאים שחררו את המחנות, בא חייל אמריקאי בשם ויניגר. אמריקאי, הוא רץ אחרי ילד בן 16, בן 15 היה ילד, אולי בן 13, לא זוכר כמה הוא היה. הוא רץ אחריו, והילד המסכן הזה הוא ניצול שואה, כל המשפחה שלו נכחלה. אז הוא אומר לו, אל תברח, אני גם יהודי. חייל אמריקאי עם קסדה, רובה, מראה לו את הציצית. הוא אומר לו, לאן אתה רץ? הילד אומר, אני רץ ליער. אומר לו, למה אתה רץ ליער? הוא אומר, אני רוצה לראות עם החנוכיה שההורים שלי הכביעו לפני שהנאצים לקחו אותנו למחנות, אם זה עוד בתוך האדמה איפה שהכבנו את זה. אז החייל עזר לו, הם הולכים, מחפש, הוא חופר שם, פתאום מנקים, רואים מנורה גדולה כזאת, חנוכיה מכסף, עבודת יד, משהו משופח ביותר. הוא ככה ניקע את החול והיה בוכה. אומר לו היהודי, מה אתה אומר? אז אתם הכבאתם את זה פה, כן, או ידענו שהם עוד מעט יבואו, הם יגנבו הכל, שישאר לנו לפחות זה. בקיצור, הוא אמר לילד הזה, לאן אתה עכשיו תלך? אומר לו, אין לי לאן ללכת. לקחו לנו את הבית, אין לנו כלום. אז אמר, לאן אנחנו, לאן תלך? אומר לו, אין לי לאן ללכת. אומר, אתה רוצה שאני אאמץ אותך, אני אקח אותך לניו יורק? אומר לו, אתה תעשה את זה? אומר לו, כן, אני אקח אותך, אני אשים אותך בישיבה בניו יורק, יש ישיבה. אמר, בטח שאני רוצה, מה? אתה בן אדם טוב, לקח אותו לניו יורק. עכשיו הוא גר במנהטן, קומה ראשונה, בבניין איפה שדתיים גרים. יום אחד, חבר שלו, של הויניגר הזה, עובד במוזיאון לאומנות במנהטן. בא לויניגר, בינתיים צחצחו את המנורה, שמו אותה ככה לקישוט. הוא רואה את המנורה, הוא אומר לו, מאיפה יש לך את המנורה הזאת? יש רק 4 כאלה בכל העולם. 4 כאלה בכל העולם יש. איך זה הגיע אליך? הוא אומר, זה לא שלי. זה הילד הזה שאני אימצתי, הבאתי אותו מהשואה, הוא הביא את זה איתו. איפה הוא? תקרא לו מהר. הוא קורא לו, הוא בא מהחדר, אומר לו, אני אתן לך $50,000 בשם המוזיאון על המנורה הזאת. שווה מיליונים. ילד בר מצווה בקושי, אני אתן לך $50,000 על המנורה הזאת. זה היה לפני 60-70 שנה, זה כמו $1,000,000 היום. אומר לו הילד, זה הזיכרון היחיד שיש לי מאמא שלי שהייתה מדליקה נרות ומאבא שלי. אני לא מוכר. ילד, איזה עתיד יש לו באמריקה? טוב, יש לו $1,000,000, הוא יכול להסתדר בחיים. אומר לו, אתה בטוח? אומר, כן, אני לא מוכר. דברים כאלה לא מוכרים. עברו כמה ימים, התחיל חנוכה. ביום השלישי לחנוכה, דופקים בדלת, פותח ויניגר את הדלת הזה, מעשה שהיה, מזעזע. הוא אומר לה, שלום גברת, כן, אפשר לעזור לך? רואה איזה חרדית, ככה עם כיסוי ראש. היא אומרת, אני הלכתי פה ברחוב, הסתכלתי על הנרות שלכם, שמתי לב שיש לך חנוכיה מאוד מיוחדת. אכפת לך שאני אסתכל על זה מקרוב? בבקשה, תיכנסי. הוא בא, הוא רואה שהיא מחזיקה את זה ככה, והיא בוכה, ו... אז הוא אומר לה, מה קרה? היא אומרת, אני בשואה הייתי, במחנות, היה לי את זה בבית. ואנחנו הכבנו את זה, ואני לא מאמינה שיש לך את זה. הוא אומר לה, איך יש לך את זה? היא אומרת לו את זה. אז זה היה, אני חושבת כמעט בטוח שזה שלנו. הוא אומר, יש כאן ילד פה, צועק לו, בואי נה. הילד יוצא, פתאום מסתכל, רואה אמא שלו, שהוא היה בטוח שנפטרה בשואה. אמא שלו עומדת בסלון במנהטן, אחרי כמה שנים. עכשיו תעשו את החשבון, הוא נתן צעקה, אמא, איזה מחזה מחריב, קורע לב.
עכשיו תשמעו כזה דבר, אני שואל אתכם, אם הילד היה לו תאוות בצע, היה מוכר את החנוכיה, היה עוד 30-40 שנה חי, ולא יודע שאמא שלו חיה בעולם. יום אחד היה מגיע לשמיים, מראים לו עכשיו, אתה זוכר את החנוכיה שמחרת? בוא תראה מה שילמת על זה. ולפעמים, הוא גם הפסיד את הכסף. זה כל זה ניסיון. אני רוצה שתדעו דבר אחד, ממש, ממש, אני יודע שאמרנו שנסיים, אבל עוד דקה נגנוב מזמנכם. את ההקדמה אנחנו עומדים לסיים תכף. אבל תשמעו טוב, תשמעו טוב. אתם שומעים? יש כלל בחיים. לפני שהקדוש ברוך הוא רוצה לעלות אדם במדרגה בעולם הזה, רוצים למנות אותך ממונה על ציבור, רוצים למנות אותך לרב של קהילה, רוצים לתת לך זכויות חדשות מן השמיים, רוצים לתת לך בן זכר שלא מגיע לך. בכל פעם שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת ליהודי איזה מתנה, מיד השטן קופץ בשמיים, אובג'קשן, יואנר, אובג'קשן. מה זה? איפה הצדק? זה התפקיד של השטן, קטגור, מקטרג, לא קטגור, מקטרג, כתרוגים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אין לאדם זכויות, באמת לא מגיע לו בן זכר, לא מגיע לו את הצדקת הזאת להתחתן. הוא לא בדיוק רבי עקיבא עדיין. והשטן עוד צועק, אובג'קשן, באיזה זכות תיתן לו עכשיו את הכסף? באיזה זכות תביא לו אישה? באיזה זכות תציל לו אותו ממוות? באיזה זכות תיתן אותו להיות ראש ישיבה? באיזה זכות תיתן לו להחזיר אלפי אנשים בתשובה בשביל איזה צ'ק של 1,000-2,000 דולר? שמהכסף שלו יחזרו עכשיו עשרות של אנשים בתשובה מהדיסקים והילדים שלהם והנכדים שלהם. מה זה? איזה... מה מגיע לו פרס? תן לו שיקנה סופגניות לחנוכה. העיקר שלא יחזרו יהודים בתשובה. מה, איזה פרס מגיע לו? אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? מיד מנחית על האדם איסורים. בום, מחטיף לו מכה רצח, מבזים אותו, מביישים אותו, כתבו עליו בעיתון, המציאו עליו עלילות, שקרים, אני יודע מה, זרקו אותו מאיזה מקום ליד כולם. ואז זה מטה את הקערה מיד לצד החיובי, משתיק את השטן. כל פעם לפני שצריך לבוא משהו גדול בחיים, קודם כל מקבלים אגרוף. רק מה? אם אתה מקבל את האגרוף בשמחה, תודה רבה. תודה שזה רק זה. תודה שריחמת עליי. מה ריחמת עליי? בישו אותי בכל העולם. לא משנה. תודה רבה שזה רק זה. מה, אם הייתי עכשיו צריך קימו כל יום, לא היה יותר גרוע? כל יום ללכת לבית חולים, זריקות, אינפוזיות, צערות נופלות, זקן נופל, כל מיני צערות אחרות. מה היה עדיף? עדיף שיביישו. והבושה זה מנקה את כל האיסורים. אין לך ניקיון יותר טוב לנשמה. אין. הרי אנחנו תורה לא לומדים. מוסר לא לומדים. צדקה בקושי נותנים. ישרים לא כל כך. לשון הרע לא נזרים. צניעות לא נזרים. חינוך ילדים על הפנים, שלום בית על הפנים, תפילות על הפני פנים. אז מה איזה זכות יש לנו? רק האיסורים, רק הצרות. איך אמר אחד בארץ, עצם זה שכולנו פה סובלים מערבים יום ולילה, אנחנו עוד נודה לקדוש ברוך הוא על זה בלי סוף. אין פה אחד שלא חי בפחד. כולם רועדים ללכת ברחוב, רועדים לעלות לאוטובוס, רואים ערבי, ראו את מלאך המוות. זה מוריד מהעבירות, מה אתה חושב? איסורים מחפרים על העבירות. מתי האיסורים מחפרים על העבירות? שאדם מקבל את האיסורים באהבה, אבל אם הוא בועט, אם הוא מורד, לא מגיע לי, זה לא צודק, זה לא פייר, איפה השם? זה לא מועיל לו כמעט כלום. אם הוא מקבל את האיסורים באהבה, האיסורים עוזרים מאוד.
בפעם הבאה שאנחנו חס וחלילה, אנחנו אמנם לא מתפללים לאיסורים, כי קשה לעמוד בזה, זה גם ניסיון. אבל בפעם הבאה שקורה חס וחלילה משהו, איסורים, פספסת את הטיסה, עצבים, אשתך שיגעה אותך, הילד שלך אוכל לך את הלב. יש מישהו שהילד שלו לא אוכל לו את הלב בדור הזה? מה שהולך פה היום במדינה הזאת? או בארץ, מה הולך עם הילדים, עם הנוער? אפילו ילד שנחשב טוב, חצוף, מתחצף, לא מכבד את ההורים, לא מכבד את האמא, אומרים לו אל תעשה, ישר הולך לעשות. שלא לדבר על מגפת הסמים, שלא לדבר על כל הפריצות ועל הילדים שיורדים מן הדרך ועל כל מיני צרות אחרות. אבל לפחות קבל את האיסורים באהבה. אפילו שזה קשה, תגיד מגיע לי. מגיע לי, השם נתן לי, תודה רבה. תעזור לי לעשות תשובה שאני לא צריך איסורים. ככה צריך לדבר. לא לבעוט. מה? זה לא פייר. מאז שחזרתי בתשובה רק מכות אני חוטף. טוב מאוד, מה? מה אתה רוצה? גם עולם הזה, גם עולם הבא? אז מה עם ה-60 שנה של העבירות שעשית? 50 שנה חיללת שבת. מה אתה רוצה? עכשיו יומיים אתה שומר שבת, אתה כבר רוצה להיות בגן עדן? מה? ומי ישלם על כל העבירות? ומה עם כל החובות? ומה עם כל הריבית והצמדות? מה עם כל האומללים שהרסת להם את החיים? מה עם גרושתך שביזית אותה ובגדת בה והשפלת אותה? ומה עם הילדים שלך שנתת להם לגדול ברחוב כי לא היה לך זמן בשבילם? ומה עם ההורים שלך שאכלת להם את הלב עד שהם מתו מצער? ומה עם השותף שלך שגנבת לו את כל החסכונות? מה, עכשיו נהיית פתאום צדיק? שמעת שני דיסקים, התחלת לנשק את המזוזה ואתה רוצה שהכל יעבור? מה זה, איפה הצדק? אם היית שופט, היית מוכן שאחד כזה יתנקה ברגע? צריכים לשלם. כל איסורי קראת חייבים איסורים. ביוד. אין איסורים, תדאג. אם חזרת בתשובה ונהיית עשיר, סימן רע מאוד. חזרת בתשובה והפסיקו לך כל הצרות, סימן רע מאוד. סימן שהשם שלם לך בעולם הזה, חס וחלילה. הצדיקים שהיו רואים 30 יום אין להם איסורים, היו הולכים מרימים סלעים, מזיזים אותם מהדרך. מה אתה עושה כבוד הרב? כתוב שאם 30 יום עברת בלי איסורים, קיבלת את עולמך בעולם הזה. אני לא רוצה את עולמי בעולם הזה, אני מענה את עצמי. הנה, נקה את הכבישים של הציבור. אז היו עגלות וסוסים, לא היה חשמל. העגלה עולה על איזה סלע, נשבר הגלגל, גלגלים מעץ. לך עכשיו תתקן את הגלגל ב2 בלילה. באמצע איזה יער. אז היום מזיזים את הסלעים. בא איזה רב עכשיו בן 60, מרים סלע, מזיז אותו. מה אתה עושה כבוד הרב? מקבל את האיסורים שלי פה בעולם הזה. אני מתנדב. למה? כל מה שאתה עושה בשביל הציבור, נחשב לך איסורים. אחד מהדברים שגורם לעולם, שמקבל, כשאדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא, השכמת בית הכנסת. הבניין מתחיל 7, הוא כבר מ6:20 מתחיל לטלפן לאנשים, להתחנן עיניהם לבוא לתפילה. אתם אל תסתכלו, אתם ברוך השם לוס אנג'לס התפתחה. פעם ראשונה שהייתי פה לפני 20 שנה, מניין אחד נורמלי לא היה פה. אותו דבר מיאמי. אני כבר מהתקופה שהתחלתי לדבר לא היה במיאמי, רק מניין אחד במיאמי. היום יש 50 אולי. ופה יש אולי 300. בלי סוף פותחים פה בתי כנסת, ישיבות, מניינים, וליזה, בברליז, פרסים, בתי כנסת, מניינים. כל פעם אני מגלה בית כנסת חדש פה. זה לא היה ככה לפני 20 שנה. כלום לא היה פה. כלום. בקושי לא היה פה כלום. יש מקומות עדיין שאני הולך לשם, אין שם תפילת שחרית בכל הסטייט כל יום. רק שני וחמישי. אין מניין. אף אחד לא בא לבית הכנסת. אתם שומעים כזה דבר? אנחנו שגרים, יש 50 מניינים בשעה. אתה לא יודע לאן ללכת. פה. כל מקום יש מניין, כל שני בלוקים. ספרדי, חסידי, ליטאי, מרוקאי, ישיבה, מהר. פה גם כן מלא מניינים. אבל יש מקומות, אין מניין אפילו. צריך לעבוד קשה, שנביא שם למניין. יהי רצון בעזרת השם. קודם כל תודה רבה לכבוד הרב על העבודה הנפלאה שאתם עושים פה, אשריכם. תודה רבה לטירן היקר, רק אמרנו שעושים שיעור גנרל, טק, טיק, טק, ואשתו היקרה וכל מי שעזר לו, תמיד שוכחים את האנשים
שעוזרים מאחרי הקלעים, הקדוש ברוך הוא רואה את הכל. אז הכל הקדוש ברוך הוא רואה. אין זכות יותר גדולה מלארגן שיעורי תורה לרבים, והשיעור הזה זה לא 100 איש שבאו, או 200 איש, זה לא זה. זה אחר כך שזה עולה לאינטרנט, זה מגיע לעשרות אלפים, ועוד 20 שנה זה יגיע גם למיליון איש בסוף. והזכות שלך ממשיכה. זה כמו שקנית עסק, והוא מניב לך רווחים לנצח. אתה בכלל לא בא לעסק, זה מעביר לך כסף לחשבון. כן. משה ארגן את הדיסקים, אשריך, השם ישלם שכרכם. תדעו לכם, אני אומר לכם, אני ערב, ערב. אם אני טועה, תאשימו אותי בשמיים. אני לוקח עצמי את האחריות. אין בכל כדור הארץ השקעה יותר טובה מהדיסקים האלה. אין, אין כזה דבר. אני אומר לכם, בדוק. אין, אתם לא מאמינים כמה אנשים חוזרים בתשובה מהדיסק. זה עולה דולר לדיסק. 30 שעות הרצאות. הקיר חוזר בתשובה. המכונית חזרה בתשובה. המכונית עצמה נהייתה חרדית. לא נדלקת בשבת יותר. אתה לא מבין איזה שינוי זה עושה אצל האנשים. אם תראו כמה מכתבים אנשים שולחים. כל בן אדם שנותן מעשר, זה השקעה מספר אחד שיש היום על הפלנט. דולר, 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 תחלק, תזמין דיסקים. או שתתרום לדיסקים ואנחנו נחלק. או שתזמין מהאתר שלי, divineinformation.com, דיסקים בעצמך, מהזה בדולר לדיסק, ותחלק לכל החילונים שאתה מכיר. כל מי שאתה מכיר, יש לך 20, 30, משפחה, אחים, דודים, שכנים, תיתן לכל אחד 5-10 דיסקים, יעלה לך 100-200 דולר, מה קרה? תחלק ל-30 חילונים, 2 יחזרו בתשובה, אתה מלך לנצח נצחים. תחיה 70,000 שנה, לא תרוויח מה שבעל תשובה אחד יביא לך בעולם הבא. 70,000 שנה תהיה חרדי, לא תרוויח מה שבעל תשובה אחד עושה לך. זה הוא, הילדים שלו, הנכדים שלו, הנינים שלו, לנצח נצחים. כל מצווה שישמרו בזכות שהחזרת את הסבא שלהם בתשובה, והם בתלמודי תורה, ויהיה להם ילדים ונינים, כבר עברו 20 דורות, אתה בכלל בעולם הבא כבר 200 שנה. כל ראש השנה מכניסים לך עוד ועוד מצוות שנעשו בזכותך. אבל אני לא בעולם כבר 200 שנה. איך אני ממשיך להרוויח? הילד הזה הוא נכד של ההוא, של ההוא, של זה שאתה החזרת בתשובה, זה שנתת לו דיסק. ככה זה עובד. זה ככה עובד. זה כמו הפליירים ששמים במכוניות. שמים לך 10,000 פליירים, 30 איש באו לקנות חליפה. 10,000 פליירים שמו, 30 איש קנו חליפה, מזה הוא מתפרנס כל חודש. זה game of number, בלי הפליירים אחד לא היה בא. זה מביא אנשים, אחד שם בפח, השני שמע והפסיק, השלישי שמע והתחזק, הרביעי חזר בתשובה. ככה זה עובד. אתם לא יודעים, יש אלו יהודים עם נשמות שהן טהורות מאוד, ברמות גבוהות מאוד, לא כל אחד יש לו נשמה מהזוהמה. יש אנשים רק 5 דקות דברי תורה צריך איתם. שנפתח להם את העיניים שיש קדוש ברוך הוא והתורה היא אמת ועם ישראל זה עם הנבחר ויש לו מזל שהוא יהודי ואתה מראה לו 2-3 הוכחות והבן אדם מתחיל לפקוט. היה לי אחד ילד סורי, אבא שלו סורי, אמא שלו אשכנזית. ילד יפה תואר, שיער ארוך, מכוני של איזה 60-70 אלף דולר, בן 20. משפחה מאוד עשירה, בית מאוד יקר, שכונה מאוד יוקרתית בניו יורק. ילד שגדל בפאבליק סקול, כל הבחורות עומדות בתור בשבילו, כיסים שלו מלאים בכסף. יום אחד אמרו לי, אתה חייב לבוא ל-learning program, אני מביא את החבר שלי. הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע מה זה יעדות, שום דבר. אבל דבר איתו. אמרתי, בסדר. באתי, לא היה לי הוכחות, כלום. היה לי רק חומש. חומש. פתחתי את החומש בכמה מקומות, קראתי לו, הסברתי לו מה זה חומש. פתאום הוא התחיל לפקוט, ילד בן 20, התחיל לפקוט, הדמעות שלו היו נופלות על החומש. הוא אומר, בעברית, אבא שלו יודע עברית, אז הוא גם יודע עברית. הוא אומר, איזה רשע אני. 40 דקות דיברתי איתו. פעם ראשונה בחיים דיברו איתו דברי תורה. התחיל לפקוט, איזה רשע אני, איך אני לא ידעתי שאני עושה ככה לקדוש ברוך הוא. חזר בתשובה מלאה, 40 דקות שיחה, עכשיו הוא מתחתן, אולי התחתן השבוע.
והיה התנדב להיות מזכה הרבים, הוא עבד בתורה אניטיים דאט קאם, שם את כל ההרצאות, אלפים של אנשים כל שעה רואים דברי תורה בזכות ההתנדבות שלו. והחזיר את ההורים שלו בתשובה, ואימא שלו הייתה בת של רבי חסיד וישניץ. אשכנזיה, אבא שלה חסיד וישניץ, שכן של הרבי מוישניץ במונסי. יום אחד הוא בא אליי לשבת, אמרתי לו, לך לסבא שלך, תדפוק לו בדלת, מוצאי שבת. עם הכיפה ככה, עם החליפה של שבת. הוא הלך לחסיד, הוא לא ראה אותו הבת שלו, מעט שירדה מהדרך, החסיד לא הייתה בקשר. הוא לא יודע שזה נכד שלו. הוא רק יודע, יש לו נכדים חילונים, זהו. מהבת שלו. הוא דופק לו בדלת, בן אדם בן 70, 75, זקן, חרדי, חסיד. אומר לה, גרנפא, I'm your grandson. I made שובה, don't worry. אחרי כמה ימים החסיד הזה בא אליי, איזה ברכות היה נותן לי ביידיש, קשה לי היה להבין אותו, אבל הוא היה דברים היוצאים מן הלב. הנכד שלו ניצל, 40 דקות שיחה. לא עכשיו 30 שעות שיש בכל דיסק פה. זה כל מה שצריך, שהבן אדם הזה עכשיו יקים משפחה, יהיו לו 7, 8, 10 ילדים, יהיו לו 100 נכדים, יהיו לו 1,000 נינים, עוד 100 שנה יהיה לו 1,000 נינים. כל זה הולך על 40 דקות של מאמץ. זה יכול היה להיות דיסק של דולר. 1,000 שומרי מצוות. רק בזה להשקיע. אני אומר, אני ערב לכם. מי שישקיע בזה הוא מלך, מלך. אין דבר יותר כדאי מזה. אין. אתה מגיע לעולם הבא, לא יכולים לגעת בך, הזוהר אומר. אם אתה זכית להחזיר יהודים בתשובה, בקצב שלך, בפה שלך, בזמן שלך, בבית שלך, במכונית שלך, לא משנה, כל אדם תורם לפי יכולתו. אתה מגיע לעולם הבא, השטן בא עם רשימה מכאן עד סוף העולם עם העבירות שלך. בסוף בא הסנגור, אומר, רגע, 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 יש 70 נפשות שניצלו ממנו. בואו תראה כמה תורה הם למדו, בואו תראה כמה צדקה הם עשו. לא יכולים לגעת בך. מקרה הכי הכי גרוע, במקום שלח אותך לגעני גיהנום, מחזירים אותך בגלגול. הכי גרוע, אבל אין, לא יכולים לגעת בך. שאלתי את אחד המקובלים הכי גדולים בעולם, מה עושים עם אחד שמחזיר בתשובה אבל עושה עבירות? הוא לא הרבי מלובביץ', הוא עדיין עושה עבירות. פה לשון הרע, שם קצת אני יודע מה, לא הקפיד 100% בקשרות, אבל מחזיר אנשים בתשובה, או בשיחות שלו או בכסף שלו. אמר, כתוב בזוהר, אי אפשר לגעת בו. במקום לקרוא אותו לגזרים על העבירות שלו, לא מתייחסים אליו כמו למלך. בעולם הבא, כתוב בזוהר בפרשת תרומה, מי שזכה להחזיר בתשובה יש מדור מיוחד בגן עדן רק בשבילו. שם לא נכנסים גדולי הדור אפילו. גדול הדור, גדול הדור, הגאון שיודע את כל הגמרא בעל פה, לא נכנס. רק מי שהחזיר יהודים בתשובה נכנס שם. זה מדור בפני עצמו. זה לא יאומן כזה דבר. אם תקראו מה כתוב בספר חובות הלבבות, מי שמחזיר יהודים בתשובה, אפילו מי שהגיע למדרגת הנביאים, כגון ישעיה, יחזקאל וכו', מדרגת נביאים שמדברים עם הקדוש ברוך הוא פנים בפנים, נביאים, הגעת למדרגה של ישעיה הנביא, מדרגה של יחזקאל הנביא, אף אחד בדור הזה לא מגיע לאחוז מזה, לא ישווה לאחד שמציל את בניו של הקדוש ברוך הוא ומחזיר אותם בתשובה. ישעיה הנביא. מה מונע מאדם שהוא שלושת רבעי חילוני ורבע דתי להציל אלפים של יהודים בתשובה? הרי כסף יש לו. רק אין לו זכות. צריך שיהיה לו זכות. צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להשקיע בדבר הנכון. בזה כדאי להשקיע. בעזרת השם אנחנו נתראה עוד חודשיים שלוש, עוד פעם פה בלוס אנג'לס. שהשם עוזר, אנחנו מגיעים, אני מתכנן לעשות בפברואר שבתון בסן דיאגו, גם לא רחוק, מוריס, הקייטרר המפורסם, שבטח אתם מכירים אותו, הוא יארגן מלון טוב שם, שעובד איתו, שעתיים מפה, יהיה יופי של שבתון, גם כן יבואו מאות אנשים, נעשה משהו גדול, עוד מעט מתוכנן, עוד פעם סמינר של הידברות, זה עוד לא סגור, אולי בינואר, אני צריך תשובה מהרב זמיר כהן, אולי נעשה בווינטר ויקיישן, רצינו לעשות חודש שעבר, אני לא יכולתי בגלל הזמן, לא יכולתי לבוא.
אז הם דחו את זה לינואר. אולי בעזרת השם זה יסגור, אז יהיה פה סמינר בינואר. כל מי שרוצה לדעת מה יש, מה אין, אצלי באתר הכל כתוב, באיבנט. כל הרצאה והרצאה כבר מראש, חודשים מראש זה מתוכנן כבר. מתי יהיה הרצאה אחרת, לוס אנג'לס, בברלי, לא משנה, הכל כתוב, עברית, אנגלית. בעזרת השם, פה במקום הזה היה לנו ברכה. ההרצאה הקודמת שהיא ברגע האחרון הכנסנו אותה, היה לה מעל 130 אלף צפיות. וסך הכל כמה חודשים. עוד 5 שנים זה יגיע למאות אלפים. כל הזמן אנשים שולחים את זה בוואטסאפים, ביוטיובים, פה בא עם הרקע של התמונה הזאת. נכון או לא? אתם זוכרים על מה אני מדבר? היום מישהו שלח לי את זה. עברו כמה חודשים, היום זה הגיע אליי בוואטסאפ. אני אומר לעצמי, תראה איזה מעניין, בדרך שהיינו מסן דיאגו, איפה שאני עומד לדבר היום, שלחו לי עכשיו את הקטע מההרצאה הקודמת שהיה כאן. זה היה באנגלית. היו כאן הרבה חבר'ה צעירים, התחזקו כאן מאוד. איפה כבוד הרב? זוכר את הלילה הזה? איזה לילה זה היה? יש בטיבות השם. השם עוזר, יש ברכה במקום. בעזרת השם, יהיה רצון שנזכה כולנו לעשות תשובה אמיתית. כל מי שצריך רפואה, פרנסה, שלום בית, שידוכים, עושר. כל אחד ואחד לפי מה שהוא צריך, וכן יהיה רצון ולומר אמן. רבי חנניה בן...